איך ילדת את בן עמי? מה אני אספר לך? ילדתי אותו בעין שמר. ב-49 אמרת. ב-49. ספרי לה את הסיפור, ספרי לה, אמא. בסוף אני ילדתי אותו בחפיס, כן. של עין שמר, ושמעה על אחות בכי של ילד, אז היא באה חטפה אותו והלכה. אז אני מחכה, חורף, קר, זה, אז באו לקחו אותי לבית חולים, אני כבר מסכינה, לא, השכלה והכל וחורף וזה, ולקחו אותי, זרקו אותי שם בזה, עד עשו לי השכלה, והייתי בוכה, הייתי אומרת, תביא לי צמיחה, להתחצות, אני בוכה, וחשבו אני מנהל על פרוסות, אני יודעת, אז אמרתי, תשמעי, אני באתי אלה חדשה, אני לא יודעת עברית, לא יודעת שום דבר, רק על ערביות הייתה מתרגמת להם, על ערביה. כן. אני מדברת ערבית. אז בסוף ישבתי 3 ימים או 4 ימים, היה שלג, חורף. והתינוק לא איתך? והתינוק לא איתך 3 ימים? נתנו לי להניק אותו. נתנו לך להניק אותו? כן, נתנו לי להניק אותו. אז אמרתי, תבואו לי הילד, אני אקח אותו ואני אלך הביתה. זה היה בחדרה, ואנחנו בעין שמר. כן. אז אני, לא רצו להביא לי, אמרו, תשמעי, קר וחורף, ואין לך בגדים, אין לך מי ילווה אותך, אין לך כלום, אז תלכי ותביא בעלך, או תביא, זה ותבואי. הלכתי, לא, הוא לא בבית, בעלי, כן. אז הוא היה בשכונת התקווה, אז בסוף הוא אמר, איפה הילד? נעשה לו ברית מילה. אמרתי, הם לא רוצים להביא לי. אז אני בחייתי ענד הערביות, נתנו לי מיל. את זוכרת, הכסף של אז. אגורות כזה קטנות, נסיעה. לא היה לי נסיעה. לעין שמר. אז הערביות נתבו. והם שלחו אותי בלי מכנסיים, עם הסמלה של התימן, כבר היא ככה מלא דם. רטובה. אל תשאלי. זה הייתי בוכה, הגעתי לעין שמר, שלג וחורף וזה, הדמק היה הולך כמו... בלי כלום, אפילו חיתול, כלום, שלחו אותי ככה וזה. עד היום אני באמת... והילד, איך לקחת אותו בחזרה? חכי, הילד בא בעלי, אמר איפה הילד? אנחנו רוצים לעשות לו ברית מילה. הילד. אמרתי, הוא לא רוצים להביא לי. אמרו, אין לי בעל, אין לי אף אחד לא בא לבקר אותי, הם לא רוצים להביא אותו. אז בגלל שאף אחד לא בא לבקר, הם החליטו לקחת לך את הילד. הם לא רוצים להביא אותו. אז הלך בעלי ואני, בשום אופן הם לא רוצים להביא אותו. אמרו, זה לא ילד שלך, וזה. אמרתי לה, איך היא לקחה אותו מן החפיש? אני ילדתי אותו והיא לקחה אותו. למה לא ילד שלי? למה אני לא... כמה יש לנו, אמרתי, בישראל? כמה יש לנו עלים חדשים? 3 שבועות. אז מאיפה אני זרעתי אותו? מן התימן או מפה? ככה בערבית ועברית ותראי מה יקנית בערבית. אז בסוף אמרו אנחנו לא נביא לך, הוא אמר אני רוצה הילד שלי, ואני אמרתי אני לא יודעת מפה, אני רוצה הילד שלי הראשון, הבחור שלי. אמרתי אני לא יודעת. לקחו אותנו לבית משפט, הלכנו לבית משפט, נשפענו, ואחר כך נתנו לנו ילד. את זוכרת איזה בית משפט זה היה? איפה זה היה? אני לא יודעת, מאיפה אני זוכרת? בחדרה. אני לא יודעת, אני חושבת בחדרה. למה אנחנו היינו מן עין שמר עד חדרה. אנחנו גרים באבן יהודה. סידרו אותנו מן עין שמר לאבן יהודה. מן אבן יהודה הייתי מתי לוקחים אותי ללדת רק בחדרה. ילדתי כמה ילדים בחדרה.
אז נשבעתם שם בבית משפט? אז נשבעתם בבית משפט? נשבענו, אני ובעלי, זה ילד שלנו, ואנחנו זרענו אותו בחוץ לארץ, בתימן, והכל, ואחר כך נתנו לנו אותו. מי נתן הם לא יכלו. בית החולים החזיר? כן, לקחו, החזירו לנו, בית חולים. אז הם לא יכלו לקחת אותו, ילדתי אותו בתימן, זרעתי אותו בתימן. אז הוא בן 3 חודשים, ואני בהיריון באברהם, אני לקחו אותו. כשבן עמי היה בן 3 חודשים, כבר נכנס להיריון עם אברהם. הלכתי למקווה ונכנסתי בהיריון. אז הלכתי ללדת בחדרה, אז אמרו, זה לא מרגיש טוב וזה, אמרו, ילדתי אותו, שקלו אותו הכל, ונתנו לי יום אחת להניק אותו וזה, ילד גדול יפה. אז היום השני לא נתנו לי. אמרתי, כמה אתם לא נותנים לילד? אמרו, את לא מרגישה טוב וזה, לא צריך, אנחנו נותנים לו חלב, אנחנו לא צריך, את לא מרגישה טוב, אין לך חלב, אין לך זה, היה לי חלב מלא, היה לי חלב. עד גיל 2 אני נתנתי ליעקב, ויש לי חלב כמו מים. אז זה לא נתנו לי להניק אותו, יום אחד נתנו לי, ויום השני לא רוצים להביא לי להניק אותו. אז אני נשארתי 3 ימים, 4 ימים, אמרתי אני רוצה ילד שלי ואני רוצה להניק אותו. אמרו לא, אותי לא מרגישה טוב, אותי זה, ואין לך כלום וזה, תלכי הבית, וזה חורף וזה, תלכי הבית ואנחנו נסלסל לך ותבואי תקעי אותו. הייתי מסלסלת, היה מנהל טוב באבן יהודה. אמרתי תשמע, יש לי ילד, אני רוצה אותו ואני רוצה לבקר אותו. הוא אמר, היינו מסלסלים, טוב, יגדל קצת ואנחנו נביא לך, את באוהל. אנחנו היינו באוהל, גם רומה וגם הילד הזה. באוהל באבן יהודה? באבן יהודה. אז לא יכלו את זה, ואנחנו עניים, אין לנו אוכל, אין לנו עבודה. אז הוא נשאר בבית חולים? הוא נשאר בבית חולים, אבל אני מסלסל להם, אמרתי אני באה לבקר אותו ואני רוצה את זה. אז הלכתי לבקר אותו יום אחד, אמרו את יודעת הוא נפטר וזה, הוא ממש נפטר. אמרתי אני רוצה לראות אותו, הוא כבר ילד גדול, רוצים להתאבל עליי. למה? בן כמה היה כבר? היה כבר בן 3 חודשים, 4 חודשים. אז 4 חודשים הוא בבית חולים? כן. והיינו מסלסלת, הוא אמר לי, נביא לך עד קצת. ובסוף למה הלכנו לבקר אותו, אמרו פנמה. איפה על גבר, הלכנו לחפש הגברים והכל, הרבה אנשים הלכו לחפש. אין כלום בפנים. אמרו לכם שקברו אותו? כן. אמרתי למה לא אמרתם אולי נבוא נקבור אותו, צריך אנחנו להתאבל. איפה אמרו שקברו אותו? בחדרה. והלכת לבדוק את זה? הרבה הלכנו, אנשים הרבה הלכו, הילדים שלהם לקחו, ואין כלום. מתי הלכתם? מתי הם קברו את זה? אנחנו אמרתי לך, אנחנו עד בהולים, שריפים, עד אין לנו לה כסף, לה כלום, אין לנו מסיעות, אין לנו כלום. מסכינים. ובעלי אחר כך הלך והיה לו נתוח, הדם שלו היה הולך כמו מים, נתוח, ואחר כך עוד פעם עשו לו נתוח. אל תשאלי איזה עינויים, עינו אותנו. הייתי עובדת בשדה, הייתי עובדת בתפוח אדמה, הייתי עובדת בקוטני, הייתי עובדת לגדל הילדים, אנחנו חדר כזה קטן. על מים מטפטף אלינו באבן יהודה. באנו עני מן התימן. אז לא היה לנו נסיעות ללכת להביא אותו, לבקר אותו, לזה. רק היינו מסלסלים, אמרו אל תפחדי, אנחנו נביא לך. בסוף אמרו מת. ולא ראינו אותו עד היום. מה תגידי מזה? ואיך את חושבת שהוא חי? קיבלתם תעודות או משהו כזה? שלחו לו לצבא. אמר
בו, שלחו לו לצבא. הוא חי, בגלל זה שלחו לו לצבא. אז שלחו לו, אמרנו איפה שלחו לו, הוא איננו. לקחו אותו. העיקר שלחו לו סבא, והוא לא הלך. באו מאין, מה קוראים לו, זה ירפסו לו מקום. עוזי משולם. באו מן החברה שלו, סלמו אותנו, לקחו אותנו לסלומי, כתבו בעיתון, התמונות שלנו כל אחת ככה, אני ובעלי שלחו לאמריקה, שלחו לאנגליה, שלחו לצרפת, שלחו אולי יראו התמונות, מסכין תינוק, הוא יודע, תינוק בן 6 חודשים, הוא יודע חלורים שלו, לא ידע שום דבר, שלחו לכל מקום לעבוד. هذا يوم ولا خلق ما نعس אבל ממש עינו אותנו עינויים ככה, אפילו בקיר היינו, הלכתי ללדת הילדה זאתי מירה האחרונה, לא היא, אני חושב יעקב שלחה אותי בלי טיטול, בלי זה, היו מחפשים אותנו אולי ניקח טיטול, אולי ניקח משהו, אולי זה, היו עושים אותנו ערומות. בודקים אתכם בכל הגוף? בודקים אותנו לפני מה נלך הביתה. הם חושבים אנחנו גנביות, אנחנו לוקחים חיתולים, לוקחים משהו. זה עינו אותנו התימניים מסכינים, עינו אותם עינויים, עליהם יענה אותם מן השמיים. מה זה זלזלו בנו? מה זה זלזלו בנו? אל תשאלי איזה זלזלו בנו. אבל אמרנו, אנחנו מסכינים, אנחנו לא מבינים עברית, לא מבינים יידיש, לא מבינים כלום. אז עינו אותנו. היינו לא מדברים כלום. מה הם זה עושים לנו אמר. אז סבלנו, יאללה, נתנו ילד אחרי ילד, הייתי מלידה אותם פה, יותר טוב ממה ללכת לבית חולים. עינו אותנו, לא יענו אותנו. ממש התימניים, כמה מסכימים העיראקים, הרבה לקחו לי. ברמת כאן, גם אני אומרת לי, אני מספרת לגלות כמה אנחנו, כמה דודה שלי, כמה אחותי, הרבה גנבו, את יודעת מכרו אותם בשביל המדינה הייתה ענייה, לא היה כלום, אז מכרו אותם, בנו המדינה, אז מה לעשות, מה, אין להם כזה, לקחו על ילדים שלה להשאיר. איזה סיפור? ממש לקחו ילדים. סיפור משהו. כן, מה לעשות? מה היו מענים אותנו בקריה? מזלזלים בנו תימניות ויחפש עינה התחתון שלנו, יחפש עינה החזייה שלנו, הכל. מה, אנחנו גנביות? אמרתי לה, אנחנו לא גנביות. אולי אינתים גנבות ותגיד אין התימניות. התימניות הם לא יודעת לכולם. בכלל. מה עשו לנו על המנזרים? הם חשבו אנחנו היום האתיופי והרוסי והכל ככה נותנים להם הכל. ואנחנו עינו אותנו עינויים. לא היו נותנים לנו עבודות, לא היו נותנים לנו כלום. הלך. אני מכבה את זה עכשיו, בסדר? תודה.